ומתחיל חשבונות. יש צווי מעצר בעד, יש לחץ אמריקאי, יש חשש מאמברגו, יש הפגנות, יש כל מיני חשבונות. וצריך להגיד לראש הממשלה שלך, חלילה, שלא יהיה שלך קשה משלהם. אסור רגע אחד לפני, כן, אנחנו באמת כיסחנו להם את הצורה, תסלחו לי על השפה, אין דרך אחרת. באמת, הלוחמים הגיבורים שלנו, עם סייעת הדשמיא הגדולה, אסור בשום פנים ואופן עכשיו להכניס חשבונות, להרוג את כל החשבונות. עם האמונה הגדולה שיוצאים מתוך האמונה הגדולה של פסח, עם חג האמונה הזה של האמונה, באמונה גדולה, בנחישות, בגבורה, בעוז, ברוח, בכל הכוח, דבר אל בני ישראל וישאו לרפיח, כאן ועכשיו, מהר, בכל הכוח, להשמיד ולהמשיך עם התנופה הגדולה הזאת לצפון, להחזיר את הביטחון, את השקט, את הגאווה והכבוד הלאומי שרמסו לנו. בעזרת השם, זה באמת תפילה, תפילה גדולה ביום הזה. וטוב, כן, בואו להתפלל פה, בגיבורים האלה, כל הגיבורים שיושבים פה. עם החוסן הזה, עם המסירות, עם ההקרבה, עם הזכויות האדירות שיש פה עכשיו בבית הגדול הזה, להתפלל לריבונו של עולם, שייתן כוח, שיתקן בעצה טובה, שילווה את הלוחמים, שיסייע בידינו לרדוף ריבינו ולהשמיד אותם ולשוב עד כמותם. אמן. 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 אמן